שניידרמן, הולך לצבע, שניידרמן יוצא עם שתי נקודות. עוד חטיפת כדור, גליל עליון ראשונה לכל פוזיישן כאן. הובר, הובר לסל, הובר! שם את הכדור בתקרת האולה. לבן משה, מחזיר את זה לגורם, עוד מסירה לרוינה, עוד אחת לוויליס. בן משה רוצה, זה מגיע לפרקינס ברחוק. חשוב. נכון. חשוב. 45 שניות אחרונות בגנר. וויליס לוקח עוד אחת, גם היא נכנסת לו. נגיד, עכשיו באים חכם עורדך. זיס נותן את זה לפרקינס. אין עבירה. פרקינס, על הבאזר, פרקינס לשלוש! ג'וש פרקינס שולח את המשחק הזה להערכה! למה אין עבירה? פרקינס זורק בזמן! השחקן אולי הכי חלה של גלבוע במשחק עלה רק בגלל העבירה החמישית של גורם! שתי שלשות מטורפות שלו ויש עוד חמש דקות אלה? ולמה יעל מלמד? צריך לשחק מהר, האם יש מישהו שיכול לעשות את זה? בוקר, הדסון מהפינה, הדסון קולע! אל תסגור את המשחק הזה. אוקיי. אודום סולך לסל, נחסם. יש זמן פה לגליל. הנה זה מגיע להצון. והצון לעוד אחת. והצון קולע. אני לא מאמין למה שקורה פה. הייתה יותר טובה. ואז גלבוע שהייתה בטוחה שמנצחת. פתאום גם היא באתה בדלי. סוף צעון פעם נוספת עם הלוח זה בחוץ. ואנחנו הולכים להערכה שנייה. החזרת לי באבי אבות אבותיי. אחד אחד. משחק העונה במחזור הראשון. בוקר עם מלמד, מחזיר את זה לבוקר. זהו הדסון לעוד אחת. ג'יילן הדסון איזון. אתה לא יכול להיות בעזרות. מה עושה גלבוע? פרקינס מחפיץ את פאטון. פאטון לבד לגמרי מתחת לסל. מלמד, מלמד מכריח ומחטיא, שוב לוקח את הריבאונד ויוצא לבוקר. וושינגטון והדסון על קו הבסיס. הדסון! אני מתנצל מראש, הקול שלי כבר לא מה שהיה בתחילת המשחק הזה. בוקר הולך לוושינגטון, ווושינגטון עושה שתיים קלות. כדור טוב של בוקר. מלמד מגיע בחילוף, וויליס ייקח את זה לבד, וויליס עוצר מחצי מרחק וקולע. איזה טכניקה, איזו טכניקה. תשמע, הוא גם לא נלחץ, אתה רואה שהוא שקר. כדור חוזר אצל הובר, נותן אותו לבוקר. בוקר עם הקרוס אובר, בוקר לשתיים או לשלוש, הוא מחטיא בכל מקרה והמשחק הזה נגמר. אחת הדרמות הגדולות שראינו בשנים האחרונות, כבר במחזור הראשון של עונת 22-23.